ההרצאה הבאה נקראת המלך טבעוני הוא עירום, האם אנחנו באמת מנצחים? יעביר אותה עמרי פז. עמרי הוא היזם והמייסד של עמותת ויגן פרנדלי שפועלת לחשיפת האמת והנגשת הטבעונות בישראל. בין הפרויקטים הבולטים של העמותה ניתן למנות את פרויקט תו המסעדות, סימון המוצרים, אירועי ענק שנתיים, הקמפיין של רותם סלע, עדית של אימא, אתגר הקובייה, אפקטיב והמסע הטבעוני. לפני ההרצאה אנחנו נקרין סרטון קצר של 40 שניות שהוא קשה לצפייה. מי שלא מעוניין לצפות פה יכול לצאת החוצה בינתיים, קחו בחשבון שזה רק 40 שניות. בסדר? אנחנו מוכנים? זה הסרטון שגרם לי לעבור את טבעונות. אחרי שראיתי מה עושים לבעלי החיים במשקים, ידעתי שאני לא רוצה לקחת שום חלק בתעשייה הזאת. אבל יותר מזה, ידעתי גם שמה שעושים בעלי החיים כל כך נוראי, שאני חייב לעשות כל מה שאני יכול, שגם אנשים אחרים ייחשפו למה שקורה בתעשיות, ושגם הם יפסיקו לאכול בעלי חיים. בקיצור, כבר מההתחלה הייתי די פעיל. לא ידעתי יותר מדי מה לעשות, ראיתי שאני רוצה להיות פעיל. משהו כמו שבועיים אחרי שראיתי את הסרטון הזה, עשיתי, כמו שאתם יכולים לראות, הקרנה של הרצאה של אירובסקי אצלי בפקולטה למשפטים, הגיעו 100 אנשים, לפחות חצי מהם לא נכפו להגיע שם בכוח. מיד אחרי זה עשיתי פלייר שנקרא משקרים לנו, הוא די מצ'וקמק, אבל אני הצרפתי אותו בעצמי. בעזרת עוד כמה אנשים הפצנו אותו בכל רחבי הארץ. מיד אחרי זה שלחתי הודעות אישיות לכל החברים שלי בפייסבוק עם הרצאה של גרי אירובסקי. אבל מהר מאוד הבנתי שלבד אני לא אצליח לטוון 7 מיליארד בני אדם. הבנתי שאני צריך עוד עזרה. פתחתי בפייסבוק קבוצה שנקראת המתווינים, לא יודע אם מישהו מכם זוכר את זה, וניסיתי לגרום אנשים להיות כמה שיותר אקטיביים, אוקיי? מהר מאוד קצת התאכזבתי, למרות שאנשים היה להם המון המון כוונות טובות ורצו לפעול. בסופו של דבר, כשבאמת הגיע רגע האמת, אז אחד היה בתקופת מבחנים, למרות שהוא עומד בבית ספר רימון, השני היה בעבודה, והשלישי היה חולה פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם, אתם בטח מכירים את זה. הייתי קצת מתוסכל, אבל לא הייתי נואש, אוקיי? לא התייאשתי. והחלטתי לעשות דברים שאני יכול לעשות בעצמי, ולא להיות עולה אנשים אחרים. ואז באמת החלטתי להקים את הויגן פרנדלי, שבעצם המטרה של העמותה זה לפעול בשני מישורים. אחד, במישור הנגשתי, לגרום לטבעונות להיות כמה שיותר קלה, נוח ונגישה. ובמישור השני, בצד של העלאת מודעות. אוקיי? אז במישור הראשון אתם בטח מכירים, הפרויקט של המסעדות, אנחנו מודדים מסעדות, נוסיף כמה שיותר מנות טבעוניות. אנחנו כבר גאים להגיד לכם שעכשיו, אחרי כמה שנים, יש למעלה מ-500 בתי עסקים ברחבי הארץ. אוקיי? מטעם של העמותה. ומשהו במיוחד מרגש, לדעתי לפחות, שזה בעיקר רשתות גדולות, זאת אומרת, גרג, לנדברג, ג'ו, נטו, יש לנו את דומינוס פיצה, פרגו, עגבנייה, אייסברג, אלדו, וניליה, כן, כמעט כל מקום אפשר למצוא שפע של אוכל טבעוני. משהו כמו שנה אחרי זה, התחלנו פרויקט של סימון מוצרים, וכבר עכשיו אחרי 3 שנים יש 3,000 מוצרים שמסומנים בכל רחבי הארץ. גם כאן המון המון חברות מוכרות, כמו טיבול, קבוצת שטראוס, אלטמן, שסטוביץ', מעדני מיקי, צבר, והלאה והלאה, יש משהו כמו 200 חברות. וגם בצד של בעצם עלת מודעות, אוקיי? אז כבר מההתחלה של העמותה, מ-2012, היינו מאוד גם בנושא הזה. קידמנו את ההרצאה של גרי אירובסקי, היינו אחרי מסבב הרצאות שלו בארץ 2012-2013. קמפיין של רותם סלע, אם מישהו זוכר פה, כן? המסע הטבעוני, לקחנו נוסעית בכל רחבי הארץ במשך חודש שיתוף פעולה עם תנו לחיות לחיות. כל יום עצרנו במקום אחר וקראנו סרטונים של טבעונות, חילקנו אוכל טבעוני ועשינו המון המון הסברה. אתגר קובייה, שאנחנו מאתגרים אנשים להיכנס פנימה ל3 דקות ליצור סרטונים מהתעשיות. ואפילו עכשיו לפני חצי שנה שהקראנו את סדנת אפקטיב בשיתוף פעולה עם תנו לחיות לחיות,
סדנה להסברה אפקטיבית. וביחד עם הוויגן פרנדלי, גם התנועה הטבעונית בארץ הלכה וגדלה. הכל התחיל פחות או יותר ב-2012-2013, כן, לדעתי לפחות, עם ההרצאה של גרי יורובסקי, למעלה ממיליון וחצי צפיות, וכנראה לפחות 100,000 אנשים שהפסיקו לצרוך מוצרים מהחי בעקבות ההרצאה הזאת. מיד אחרי זה, תחקירים של אדום אדום, זוגלובק, כן, של רונן בר ועובדת אנונימוס. 2014 הייתה שנת C, כי המון המון פרויקטים וקמפיינים, ומכר השחייה של טל גלבוע באח הגדול. ופתאום הטבעונות הייתה בכל מקום, במסעדות, בסופרים, בטלוויזיה, בתחקירים. הייתה התחושה סוף סוף, אנחנו מנצחים. בסוף 2014 יצא סקר, כן? זה היה בוויינט, 5% טבעונים, 8% צמחונים, ועשרות אחוז יש אנשים שרוצים להפחית את הצריכה שלהם. עוד פעם, תחושה שאנחנו מנצחים. ישראל הפכה להיות המדינה הכי טבעונית בעולם. אתם יכולים לראות את העלה שלנו יותר גבוה מהשאר. ותל אביב הפכה להיות העיר הבירה של הטבעונות בכל העולם. עוד פעם, אנחנו מנצחים, כן? בינם לי איזשהו נרטיב, שכל שנה מספר הטבעונים יכפיל את עצמו, וכל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לחכות שיעבור מספיק זמן, עד שכולם בסוף יהיו טבעונים, אנחנו מנצחים. אבל אם אנחנו באמת מנצחים, אז אני חייב לציין ולהודות שגם אני הייתי בנרטיב הזה, עד יולי 2016. יש כנס של ארגון צריכות בעלי חיים מאוד גדול בארצות הברית, שנקרא פארם, זה כמו הקונגרס, רק הרבה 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 יותר גדול. יש 180 מרצים מכל רחבי העולם שמגיעים, 4 ימים של המון המון הרצאות. ובכל ההרצאות האלה יש את כל המובילים בכל העולם הטבעונות, שמדברים על כל הדברים שקורים, על כל הפרויקטים, כל הקמפיינים. וכל הכנס הזה אנחנו שומעים פעם אחר פעם, אנחנו מנצחים, אוקיי? ואז ביום האחרון הייתה הרצאה, יש איזשהו ארגון בארצות הברית שכל מה שהוא עושה, הוא סוקר, לוקח מדגמים בשביל לראות מה המצב הטבעונות, האם הקמפיינים יעילים, לא יעילים. וכדרך אגב, הבחור שם אומר, בארצות הברית יש 1.8% צמחונים וטבעונים ביחד, וממשיך לדבר, כאילו זה היה שום דבר. אני אומר לעצמי, מה? אז על מה מדברים פה כל הסופה של זה? אנחנו מנצחים, פחות מ-2% צמחונים וטבעונים בכל ארצות הברית. הייתי באמת בהלם. ואז שחזרתי לארץ, התחלתי לחשוב, רגע, אולי גם אנחנו לא כל כך מטורפים כמו שאנחנו חושבים. נכון, הייתה קפיצה מאוד משמעותית בשנתיים הראשונות, אבל מה קרה בשנים האחרונות? אז ניצלתי את הקשרים שלי עם יצרניות המזון, בעיקר אלה שמייצרות מזון טבעוני, והתחלתי לשאול מה קורה, איך הביקוש, והרבה מהם אמרו לי מה שחששתי, כן? שלא הייתה גדילה גדולה, או בחלק מהמקומות לא הייתה גדילה בכלל, במיוחד ביחס למה שהיה בשנים הקודמות, בשנים הראשונות, שנתיים הראשונות. בראשון 2017, משרד החקלאות פרסם שמספר הבעלי חיים שהגיעו לארץ במשלוחים חיים הוכפל, אוקיי? זה לא אנחנו המצאנו את זה, נתונים רשמיים של משרד החקלאות. וב-2016 יצא סקר של ויינט, שדיבר על בסביבות 2%, יותר נכון 1.7% טבעונים בכל הארץ. עכשיו נכון שבסקרים כאלה הרבה פעמים אפשר לעלות ולרדת באחוזים, כי זה לא תמיד מדויק, אבל גם אם נגיד הסקר טועה פי 2, גם אם נגיד יש 4% של טבעונים ולא 1.7, עדיין אנחנו פחות או יותר באותו מקום שהיינו בו ב-2014. אז נכנסתי לאתר של ה-OECD, שבעצם בודק את צריכת הבשר פר בן אדם בכל מדינה בעולם. וגיליתי, אפשר לראות כל כך, שישראל היא בעצם רביעית בצריכת הבשר מילימטר לפני אורוגוואי, ארצות הברית ואוסטרליה. ומה שיותר מדהים מזה, זה שאם בודקים את בעלי החיים שאנחנו אוכלים, okay, זה בעצם בודק את העופות. אתם יודעים את המלבן הגדול הזה? ישראל היא שיאנית באכילה של עופות מכל מדינת העולם. עכשיו, למה זה משמעותי? מכיוון שכשאנחנו אוכלים, למשל, כשאוכלים פרה, okay, זה יכול להכיל הרבה יותר אנשים, הרבה יותר מנות, לעומת שניצל או חזה עוף. אז בעצם יכול מאוד להיות שישראל פר בן אדם הורגת הכי הרבה בעלי חיים בכל העולם. אנחנו מנצחים?
אם אנחנו עכשיו רוצים להסתכל על זה בספקטרום יותר רחב של מה שקורה בעולם, אז ככל שעובר הזמן הריבוי הטבעי גדל וגדל, עד 2050 אמור עוד 30% יותר בני אדם בעולם, okay? וצריכת הבשר אמורה להכפיל את עצמה. אנחנו מנצחים? מקווה שלא דיכיתי אתכם, כן? אני מתנצל. שנעשה להיות אמיתי פה. עכשיו, איך זה באמת קורה, כן? איך, מה קרה בדיוק שבשנתיים הראשונות קפצנו כל כך הרבה, ובשנים האחרונות, כנראה, כן? אני אשמח אם אנשים, מישהו יביא לי נתונים אחרים, הגדילה לא הייתה כל כך משמעותית. אז לדעתי יש לזה שתי סיבות, אוקיי? הסיבה הראשונה זה שאנחנו לא מצליחים לייצר, ליזום מספיק מהלכים גדולים, פרויקטים גדולים. כשלפני זה אני אסייג את זה ואני אגיד המון המון כבוד לכל מי שפועל על בסיס יומי וכל הפרויקטים וכל הקמפיינים הנגשתיים או הסברה או אפילו כל בן אדם שהולך ואוכל ארוחת ערב טבעונית עם המשפחה ומבשל. כל הדברים האלה מבורכים והכרחים ובלעדיהם התנועה הטבעונית הייתה נעלמת לחלוטין. אבל לדעתי לפחות מה שגרם לנו לקפוץ בצורה כל כך משמעותית בשנים הראשונות זה שפשוט מעבר לדברים האלה שכל הזמן קורים ומתמשכים השארים בפייסבוק וזה שפשוט היו מספר מהלכים מאוד מאוד גדולים שקרו, ההרצאה של גרי רובסקי כנראה גרמה ל-100,000 איש לא טבעונים. השחייה של טל גלבוע הייתה דרמטית. התחקירים של אדום אדום וזו היו מאוד מאוד דרמטיים וגרמו לעשרות אלפי אנשים כנראה לעבור לטבעונות. אבל כמה פעמים יהיה לנו באופן ויראלי הרצאה כמו של גרי רובסקי? וכמה פעמים יקרה שתהיה אקטיביסטית טבעונית באח הגדול שגם תזכה? שזה מביא אותנו לדבר השני. Okay? שגם אם היינו רוצים ליזום מהלכים, פרויקטים מאוד מאוד גדולים, זה מאוד מאוד קשה. כי התנועה הטבעונית, כמה שאנחנו לא רוצים להודות בזה, היא תנועה ענייה. Okay? אני תמיד אומר ש... נותן את הדוגמה הזאת. בישראל 2015 עשינו את מצעד שחות בעלי חיים, אחד הגדולים בכל העולם, הבאנו 15,000 אנשים, אבל לא היה לנו מספיק כסף לקנות שלטים שהצועדים יחזיקו אותם. Okay? נותן לכם עוד דוגמה. 2015, סוף 2015. יצא הדוח של משרד הבריאות, ארגון הבריאות העולמי, שדיבר על זה שבשר מעובד מסרטן. זה משהו דרמטי, זה מה שאנחנו יכולים להתלבש עליו, להפיץ אותו בכל מקום, שלטי חוצות, פרסומות, בכל מקום, זה משהו שיכל להקפיץ את מספר הטבעונים בארץ או המפחיתנים בצורה דרמטית. אבל לא בינתנו תקציבים לעשות את הדברים האלה. אז היו שיתופים, והיו קצת סרטונים, והיו קצת פליים, והיו קצת דיבורים, וכו' וכו' וכו'. עכשיו תראו, אני באמת מאמין שאם אנחנו באמת רוצים להתקדם, אנחנו לא ב-95% טבעונים, כן? אנחנו בסך הכל 4-5% טבעונים בארץ. אם אנחנו באמת רוצים להתקדם, אנחנו חייבים להמשיך ולעשות דברים גדולים. והפתרון של העמותה של ויגן פרנדלי, מה שקודם כבר חצי שנה, זה ויגן אקטיב. אז זאת אותו כולם טבעונים. לא. אפילו ממש לא. בגדול, מצב בעלי החיים מעולם לא היה רע יותר מעכשיו. וזה לא שעד היום לא עשינו דברים, זה שעד היום לא עשינו דברים גדולים. והגיע הזמן שנעשה דברים גדולים. הגיע הזמן שנזיז דברים. הגיע הזמן שנרים שלטים באיילון. הגיע הזמן שנגיע לאנשים מכל הכיוונים. הגיע הזמן שישמעו אותנו. אמא, את יודעת ששניצל מסרטן? ושירו גם אותנו בטלוויזיה. הגיע הזמן שנעשה מהלכים שעוד לא נעשו. שנגיע לנוער, להורים, לחיילים, לחרדים, לאנשים שאוהבים את ביבי, לאנשים שכועסים על ביבי, קיצור לכולם, אפילו לביבי. וכל מה שצריך כדי שזה יקרה, זה אמונה. סתם, זה כסף. ופה אתם נכנסים לתמונה. אתם מצטרפים לויגן אקטיב, תורמים לפחות 35 שקלים בחודש, בוחרים באחד מהפרויקטים המטורפים שלנו, וטק, אתם מקבלים הטבות ביותר מ-100 בתי עסק בכל הארץ. אבל זה לא הכל. אם תורמים 50 שקלים ומעלה בחודש, מקבלים סל מתנה. לא כזה סל, סל עם מוצרים טבעוניים בשווי 600 שקלים. אז יאללה, תצטרפו לויגן אקטיב, ככה אתם גם מרוויחים, גם משקיעים בפרויקטים גדולים שאתם אוהבים, וגם עוזרים לעוד אנשים להיות טבעוניים. גדול, לא? טוב, אז בגדול, הפרויקט של ויגן אקטיב, כן, הוא באמת נועד לעשות דברים מאוד גדולים, פרויקטים שיגיעו לתפוצה ענקית, ויגרימו למאות אלפי אנשים לשנות הרגלי הצריכה שלהם כל שנה. זה עובד בצורה יחסית מאוד מאוד פשוטה, אוקיי? אתם יכולים באופן ישיר לבחור באיזה קמפיין אתם רוצים לתמוך כל הזמן. יש שלושה קמפיינים שאתם יכולים לבחור ביניהם, ברגע שקמפיין יצא לדרך. עוד הפעם אנחנו חוזרים ואומרים, אוקיי, חברים, תודה רבה, פרויקט יצא לדרך. עכשיו יש עוד פעם בחירה בין שלושה פרויקטים. הקמפיין הראשון
אוקיי? זה שלט חוצות באלון, ובאופן אישי זה איזשהו סוג של חלום שהתגשם. מעבר לחשיפה של מיליוני בני אדם שנצפו לשבת על זה, המון המון אייטמים סביב זה, באז, דיבור בכל מקום, יכול להיות משהו מטורף. הקמפיין השני, שאנחנו הולכים לצאת לדרך איתו, זה דרך העיניים שלהם. עמותת סנטיאנס בראשות רונן בר, צילמה ותיעדה במשך שנתיים בטכנולוגיית 360 VR, מתוך המשקים כאן בארץ, אנחנו נערוך את זה לסרטון של 3 דקות, נקנה עשרות משקפיים כאלה, ונציב עשרות עמדות בכל רחבי הארץ, כשהמטרה זה להגיע למעלה 50,000 אנשים כל שנה, ולראשונה נוכל להראות לאנשים את האמת דרך העיניים של בעלי החיים. הקמפיין השלישי הוא ייבחר ממש פה, מחר, על ידיכם, שזה בעצם אחת מטרות של ויגן אקטיב, לגרום לכם להיות אקטיביים ומעורבים ולבחור את הצעות השימור, שיפור וכו'. אבל אלו הקמפיינים היחידים. בעצם זה יכול להיות כל דבר. כל דבר שאתם יכולים לדמיין. זה יכול להיות לקנות מסעית מטורפת, למתג אותה עם מסכי פלזמה, לנסוע איתה בכל רחבי הארץ, 24/7, 365 ימים בשנה. זה יכול להיות ליצור את הסרטון הכי מתוון והכי מטורף שיכולתם לדמיין, ולקדם אותו ברשת החברתית ל-10 מיליון צפיות, אוקיי? ולהגיע לכל המדינה. זה יכול להיות אפילו להקים צוות של מנדסי מזון, אוקיי? שיפנו באופן אקטיבי לחברות המזון, לצאת הקשרים שיש לנו בויגן פרנדלי עם החברות השונות, ולעץ אתם ללא תשלום איך הם בעצם מוציאים את הרכיבים מהחי, מבלי לפגוע במוצר, או להוריד את המחיר, או סליחה, להקר את המחיר. ואז בעצם יכול להיות שאפילו לפעמים, אם אנחנו מוציאים את הרכיבים ממוצר אחד, בחברה גדולה, אנחנו יכולים בעצם להציל אלפי בעלי חיים. אבל כמו שאמרתי, זה יכול להיות כל דבר, פרסומות ברדיו, בטלוויזיה, לעשות את המצעד צחוק בעלי חיים הכי גדול שנעשה אי פעם בהיסטוריה. אתם מכירים את זה? יצא לכם פעם שעצמתם את העיניים ודמיינתם מה אתם הייתם עושים? איזה קמפיין מטורף אתם הייתם עושים אם רק היה לכם את הכסף לעשות את זה? אז זה ויגן אקטיב. וכל מה שאנחנו צריכים, מתוך 300,000 טבעונים, 300,000 צמחונים, ועוד מאות אלפי אנשים שמתעניינים בטבעונות, זה 1,000 אנשים שהצטרפו לויגן אקטיב, ואז אנחנו יכולים כל חודשיים לעשות קמפיין מטורף שיגיע לכל מדינה, כל המדינה, יגרום למאות אלפי אנשים לעבור לטבעונות. אנחנו כבר שמחים לספר לכם, טוב, זה הכנו את זה אתמול, היום אנחנו כבר מתקרבים ל-300 מצטרפים חדשים. ותשמעו את הפרק הזה שבוע. קצת היה לנו, בגלל שעשינו גם את הקונגרס במקביל, קצת לא היה לנו הרבה זמן להתמקד בזה, אבל אנחנו מבטיחים שאנחנו נגיע לזה יחסית מאוד מאוד מהר. וזהו, ואני רק רוצה להגיד לכם שאני יודע, כן, אני יודע שהרבה מכם כבר תורמים לכל מיני מקומות אחרים, וגם אם אתם לא תורמים, באופן כללי, זה לא משהו שתמיד קל, אז בגלל זה, אנחנו מנסים להקל עליכם כמה שיותר. אנחנו נותנים לכם הטובות, כן, והנחות, שבהרבה מקומות הן די מטורפות, ולמעלה מ-100 בתי עסקים, שבו נודה, אתם גם ככה אוכלים שם, אם זה ננוצ'קה, אנסטסיה, כל המקומות פה. טבלסית, משק ברזילאי, לודן, זה חתול הירוק, ריינבו, שעומת צמחונית, הרשימה הולכת הלאה והלאה והלאה. אתם גם ככה אוכלים שם, אז מספיק שאתם אוכלים בחוץ באחד המקומות האלה כמה פעמים בחודש, ואתם גם ככה מחזירים את זה. אוקיי, ואם אתם באמת, גם בא לכם להתפרע ולתרום 50 שקלים בחודש ומעלה, אנחנו גם נותנים לכם חבילה מטורפת של מלא מלא מוצרים טבעונים, שזה לבד שווה 600 שקלים, בשביל להקל עליכם קצת את המהלך הזה. עכשיו תראו, ויגן אקטיב, אוקיי, זה פרויקט פורץ דרך. אני לא חושב שהוא נעשה אי פעם בעולם. אז אנחנו לא יכולים להבטיח לכם שהוא יצליח. אבל המהלך שלו הוא די פשוט, אוקיי? לרכז את כל המאמצים, המשאבים שלנו, לעשות דברים באמת באמת גדולים שמעולם לא נעשו. להגיע לחשיפה ולהגיע בעצם לכל המדינה ולהשפיע על מאות אלפי אנשים כל שנה. אני אתן לכם דוגמה את השלטי חוצות. כמה מכם, כל מי שישב פה, חשב על זה והיה רוצה לעשות את זה, וכמה ממי שישב פה, מי שישב פה, היה גם מוכן לתרום לדבר הזה. אני בטוח שהרבה, כי אנחנו מקבלים לדף של ויגן פרנדלי ב4 שנים האחרונות כל הזמן הודעות, למה לא עושים את זה ולמה עושים את זה, אני מוכן לתרום. וזה לא קרה. זה מעולם לא קרה בסדר גודל הזה של שלט חוצות למשל באלון. והנה, אחרי שבוע אחד בלבד אנחנו יכולים לספר לכם שתוך כנראה חודשיים, מקסימום 3, זה יקרה. יהיה שלט חוצות באלון עם פרסומת טבעונית, כנראה זה ביום העצמאות, וזה יקרה.
אני מאמין שבני אדם, בסופו של דבר, הם לא אנשים רעים. ואם הם היו צריכים בעצמם לקחת את הסכין ולהרוג את בעל החיים, או אפילו לראות מישהו מולם הורג אותו בשביל ההמבורגר שלהם, אני באמת מאמין שרוב אנשים לא היו עושים את זה. המטרה שלנו זה להזכיר להם פעם אחר פעם אחר פעם מאיפה האוכל שלהם מגיע. אנחנו בוויגן פרנדלי מתכוונים לעשות כל מה שאנחנו יכולים בשביל לגרום לחלום הטבעונות להתגשם. אבל עכשיו זה תלוי בכם. תודה רבה.